אני יושבת וחושבת. מחשבות עולות ויורדות, באות ונעלמות. מחפשת את הדרך להתקרב. מכאן השביל המוביל ליעד שלי. בתוכי אני שומעת קול קורא לי, תמשיכי, אל תעצרי. אבל במקום להגיע לנקודת הסיום, אני מסיימת בנקודת ההתחלה. הזמן עומד מלך. הוא בשלו, ואני בשלי. זה לא אני, משהו משתלט עליי. אני חייבת להמשיך. חפת למקומות הבטוחים שלי. המחשבות לא נחבות. אני טובעת מפנים. מחכה שמישהו יורה לי את הדרך ושאוכל ללכת בה בעצמי. להגיע למקום הנכון, האמיתי. אני רוצה לשאוב כוחו, לשלוט בזמן, אבל אני יוצאת מכלל השליטה. לא מצליחה להחליט מה טוב בשבילי, מהי הדרך הנכונה, רק כשמישהו יעזור לי. חייבת להכניס יותר צבע. מה עם סאונד? לזה את קוראת פוטוגרפיה? צריכים לך פריים. זה מאוד מבלבל. זה מאוד מבלבל. מה עם סאונד? דרך הזו היא רק בשבילי. אני לוקחת את ההחלטה לידיים ומוצאת לעצמי את השביל שלי. זה שכל הזמן היה שם.